מהכנס, יצאנו והיה כל כך מושלם, הוא כזה חתיך, נכון? טוב, אולי יש לו תמונה אחת יפה באינסטגרם. איזה התמונה שלו במכון, בלי החולצה. פחות. מה? גברים קרחים, שרירים, זה סקסי, חולה על זה שהשיער שלו על הגב ולא על הראש. אני לא חברה שלך יותר. מה? אבל יש מצב שמה שלבשתי לא כל כך שידר רצינות. מה לבשת? שמלה שקנינו ביחד. את השמלה שאמרת איך לא לקנות? טוב, תראי, אם הוא גבר רציני, אז הוא רציני. כן, אבל יש מצב שעשיתי טעות. אני שתיתי 7 וודקה רדבול. שכבתם? זה אבוד, נכון? וואי, טוב, תראי, מלא ווירדוס יש בטינדר, אז עזבי, כאילו, אני מקבלת כל הזמן תמונות של איברים. עכשיו, לא תגידי כאלה מרשימים. הוא מקליט. תראי, לא משנה מה, תני לו להתייבש טיפה. כתבתי לו, היי מאמי, ממש התגעגעתי, היה ממש כיף סמיילי. את סתומה. אולי תוסיפי גם לבבות, פרחים, זיקוקים. היי מתוקה, היה מושלם, מתגעגע בחזרה. שאני אלך לארגן עכשיו את המסיבת רווקות, או אני אשאל אותו. החיים שלך כאלה יפים? רק אני. כל הסטוטים עליי. שלח תמונה. תראי לי. לא, נו, זה אישי. נו, תראי. לא. נו, תראי כבר. טוב, תראי. פאק! מה? דווקא גדול, לא? אני אהבתי. היא נראית ליברלית טיל. קשר פתוח, מה רע?